יש לה מזוודות, בחייאת נו תסגרי את הדלת, בואי נשאר מתחת לשמיכה ופרק, איתך כל יום נראה אחרת, ורק אותך אקח לסרט. אני שלך אם רק תגידי לי כן. למה לחכות? תני סיבה טובה ללכת. למה צעקות? חכי שנייה לפני שאת הולכת. כמה זמן אני מחכה לך, זה נגמר ואת לא מבררת אם עצוב לי או קר. היא בונה חומות מלבנים עם קצת בזלת, בלי ששמתי לב עזרתי לה למרוח מלט. למה לך לחיות במחשבות שאת יוצרת, ולי אין שום סיכוי לפרוץ